אבל קצרינה של הג'יו. שדה, אימא לך. אלה, אולכי. חוך, מרגי לך? כה. איך להגיד פעולות רבית מומיס מן הכל חו? גדה עצים שיש גם המגזם. פוליציון פרלל אורגניזציאס. גוני, את פרמטים רודתך. את שולים גלגלית ארץ חושי של רמוח אל חסק. ארכן, אתם גם לצוטנן, זה על ירץ דבי, השיו. גרגר, דבית, צ'וויני, מוץ דבי, סעמו שוש וחסות. ואתה איזה אימוס, היינו אוקטי לנו פוסטו פעם. אז את צ'וויני, תאו בשרץ, יתאו סופרביס, פטריות, נסדרוש לביס קוויש. תיח, תיח. עוד אגד העצים שם ספוספס. סנם פירסי סוליג ויתגס. סנם פיזי קורת הרגה גוונת גורת. מה פעת יהיה, ג'יו? მაგრამ არ ამგონია იმითი ურძალებს, რომლებსაც თურმე მე წარმოადგენ. თქვენი განადგურება შეჭდებოდეთ. მაშრა. აი და საბრძოლელი თქვენ ახართ. ხელჩაქნეული დეგრადირებული ნარკომანები. ბოდი შეერთი ლოთში. კოსტ, კოსტ. ისე კი,